פרק מספר 8 במסע שלנו עם מכבי חיפה יוצא לדרך, והפעם אנחנו פוגשים את אינטר, אחת הקבוצות החזקות באיטליה. הנה אנחנו רואים פה גם את וידל, איזו קבוצה נהדרת יש להם. חברים יקרים, כל מי שכאן ועוד לא נרשם לערוץ ועוד לא עשה לייק, רדו שנייה למטה, זה באמת שנייה וזה יעזור לי ממש. הפרק הזה אנחנו ממשיכים את המסע בליגת האלופות, ואיזה משחק קשה מחכה לנו. הנה האוהדים, הקומץ הקטן נסע לאיטליה, ואיזה יופי, הולך להיות פה משחק באמת מרגש. מבחינת ההרכב, אנחנו עולים עם ג'וש כהן, סונדגרן, פלניץ', גולדברג, קורנו בהגנה, נטע לוי למטה, חזיזה ושרי למעלה, צ'יבוטה בשמאל, אצילי בימין ופיירו באמצע. דקה ראשונה, אינטר יוצאת קדימה, ג'קו עם הכדור הזה, מוריד אותו אחורה, וידל מוסר את זה פעם ראשונה, סונדגרן יוצא כדי לסגור, איזה קצב יש לאיטלקים, סונדגרן נלחם שם עם הגוף אבל לא מצליח להזיז אותו, וידל שם, וחזיזה חוטף את הכדור, אנחנו דוהרים קדימה, חזיזה עם המון שטח, רץ, יאללה חזיזה, יכול ללכת עד הסוף לבד, חזיזה, נותן את זה לפיירו, דקה רביעית, פיירו עושה את ה-1-0, ואיזה פתיחה מטורפת למשחק הזה, אני לא מאמין שאנחנו כרגע מובילים, פשוט מטורף, אינטר באלם, אנחנו באלם, חזיזה מחלץ את הכדור, רץ את כל המגרש ומשאיר את פיירו באחד על אחד, בואו נראה את זה פעם נוספת, חזיזה עם הריצה הנהדרת הזאת, משאיר פה כדור, אני חושב שזה היה בין הרגליים, צריך לראות זווית נוספת, בואו נראה את זה, חזיזה עם ההשחלה הזאת, וואו, איזה בישול ענק, ופיירו עם סיומת נהדרת. אנחנו יוצאים קדימה, אינטר בשוק, מנסה לתקוף כמה שיותר כמו שאנחנו רואים עכשיו, הערנו אותם, לוקאקו עם הכדור, מוסר את זה ימינה, קורנו מנסה לסגור שם, עושה שם את העבירה, אינטר יוצאת קדימה מהר, וואו זה מסוכן, ואף אחד לא מגיע לזה, הפעם יש לנו המון המון מזל. דקה תשיעית, גולדברג עם הכדור, לשרי, פיירו, יפה מאוד לצ'יבוטה, יכול לדור, צ'יבוטה מאוד מהיר, אחד השחקנים החשובים שיש לנו העונה, צ'יבוטה מסתובב, נותן את זה לשרי, שרי, אתה יד ביתה עם ימין, לידיים של השוער, אבל יופי של הזדמנות, ואיזה קצב נהדר יש למשחק הזה. צ'יבוטה נותן את זה לשרי, בדקה ה-30, שרי, מחכה להצטרפות, מחזיר את זה לצ'יבוטה, יפה מאוד, צ'יבוטה יכול להחזיר לשרי, אבל הוא הולך לבד, ויופי של פעולת הגנה, תהיה פה קרן. שרי, ייקח את הכדור הזה. מקבל את הכדור לרחבה, חזיזה שם לא מגיע, קורנו, נותן את זה לנטע לוי, בחזרה לקורנו, קורנו מניף את הרגל וזה למשקוף, וואו איזו ביתה של קורנו, אני לא מאמין, הוא לא מרבה לבעוט והנה הוא בועט וזה היה יפה מאוד, הכדור הזה עולה, וואו איזה קצב יש למשחק הזה, אינטר באמת לא מצליחה כרגע לסכן אותנו יותר מדי, אבל הם לוחצים והם חזקים מאוד, ובינתיים ההגנה שלנו עומדת נהדר, לוקאקו, וואו למשקוף, אבל היה פה נבדל, זה היה מאוד מאוד מלחיץ, בוא נראה את זה פעם נוספת, בהחלט נבדל, וכמה שהחלוץ הזה מסוכן, אסור לתת לו טיפה של שטח. אנחנו יורדים למחצית שאנחנו מובילים 1-0, אחרי מחצית סופר קצבית, שבעיניי היינו יותר טובים, באמת, היה לנו כמה הזדמנויות מסוכנות, קורנו שם עם הביתה הזאת למשקוף, ובינתיים אינטר לא מצליחה באמת לעשות שום דבר, 0 ביתות, אבל הם לא חצית, תקשיבו, המשחק הזה סופר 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 קשה, באמת מרגישים את ההבדל בין הרמה של הליגה לרמה של ליגת אלופות. דקה 56, וידל מוסר את הכדור הזה, נטע לוי יוצא לסגור, נלחם שם, נטע חוטף ונותן את זה קדימה לאצילי. איי איי איי, לא מצליח, ושוב פעם אינטר קדימה. ג'קו, עדיין ג'קו בועט את הכדור הזה, וואו, איזו פצצה, וזה הולך החוצה. שימו לב לחזיזה שנתקע בפלניץ' שפשוט נופל על הרצפה. דקה 62, אנחנו חייבים לשמור על היתרון הזה. סונדגרן עם הכדור, מוסר את זה לחזיזה. אבל וידל שם, אוי איזה טעות, ג'קו, לוידל, ללוקאקו, לוקאקו בועט את זה, וג'וש כהן עם הצלה ענקית והכדור הזה מורחק. דקה 67, אינטר לוחצת קדימה, אוי ואבוי, יש שם חור בהגנה, גולדברג וג'וש יוצאים, וגולדברג עם פעולת הגנה ענקית מציל את הכדור הזה. הגיע הזמן לחילופים, אני יורד למערך שהוא טיפה יותר הגנתי, אנחנו חייבים לשמור על היתרון, שרי יצא וג'אבר ייכנס. כי באמת זה השחקן הגנה היחידי שיש לנו כרגע בקישור, יכול להיות שנצטרך לחזק את העמדה הזאת, אבל כרגע הם עושים עבודה נהדרת. הכדור הזה עולה, וג'וש כהן מצליח להרחיק אותו פעם ראשונה, וזה עדיין לא נגמר, איזה דקות של לחץ. לוקאקו מסתובב בועט, ביתה רעה מאוד, וג'וש כהן במקום. הגיע הזמן לעוד חילוף, אורי דהן יוצא במקום קורנו, ואבו אלשייך יוצא במקום צ'יבוטה, אנחנו מנסים באמת לחזק עוד יותר את ההגנה, בהצלחה לדען, לוקאקו עם הביתה הזאת, לידיים של ג'וש כהן, ביתה רעה מאוד, כמו אימון שוערים. דקה 78, אינטר שולחת המון כלים קדימה, אין לה מה להפסיד יותר מדי. לוקאקו עם הכדור, אורי דהן שם נלחם איתו, זה לא כוחות.
ג'קו מול פלניץ', פלניץ' שם סוגר יפה מאוד, לוקאקו מרים את הכדור הזה, הנגיחה הזאת מתפספסת שם, וואו, שוב פעם, המון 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 מזל. דקה 91, דרן עם הכדור, נותן את זה לפיירו, פיירו עולה אל שייך הצעיר, שכרגע הוא מאוד מאוד מרשים, מרים את הכדור הזה לידיים של השוער, וחברים, תסתכלו על הדקה בצד שמאל למעלה, אנחנו הולכים לנצח את המשחק הזה, והנה שריקת הסיום, איזה ניצחון ענק על אינטר. משחק חוץ שלנו, פשוט ניצחון ענק, ואיזה כיף ואיזה חגיגה, פיירו בינתיים פורח, הוא התחיל את העונה לא טוב, והנה, הוא נותן לנו קצת נחת. אפשר לראות במחצית השנייה כמה אינטר השתפרו, במחצית הראשונה הם היו עם 0 ביתות, בשנייה 6 ביתות, 5 למסגרת, אנחנו סך הכל ביתה אחת למסגרת שגם הלכה פנימה, וזה מה שחשוב. פיירו הוא המצטיין של המשחק הזה עם ציון 7.5, וגם ג'וש וחזיזה מקבלים 7. אנחנו כרגע במקום הראשון בבית, בבית בליגת האלופות, איזה יופי, אייקס יורדים למקום האחרון, נשארו 3 משחקים, הכל פתוח, באמת בית סופר קשה, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה. מכבי תל אביב עדיין במקום האחרון בבית שלה עם 0 נקודות, לא מצליחה לעשות קמפיין אירופאי טוב. ביתר ירושלים במקום השני, כרגע בפער של 5 נקודות מהמקום השלישי, יפה מאוד. והפועל באר שבע במקום השלישי, הפרש של 3 נקודות מגנט במקום השני, גם שם הכל פתוח. בפרק הבא אנחנו נפגוש את ממסע מחשדוד לעוד משחק ליגה, הפעם אצלנו בבית, משחק סופר חשוב, אירופה זה חשוב, אבל הליגה יותר. וזהו חברים, זה היה הפרק של היום, אני מקווה שנהנתם, תשאירו לייק, תירשמו לערוץ, אני אוהב אתכם ממש, ויאללה חברים, אנחנו נתראה בפרק הבא, יאללה, ביי.